חדשות הערב. הנטישה האמריקאית. גורמים קורדים בסוריה בשיחה עם כתבנו בעקבות נסיגת כוחות צבא ארצות הברית. גורם ישראלי בכיר אומר לכאן חדשות, התנהלות טראמפ מדיגה את ישראל. This impulsive decision by the president has undone all the gains we've made, thrown the region into further chaos. איום טילי השיוט האיראנים, התגובות על חשיפת כאן חדשות על תוכנית ההגנה האווירית שמקדם ראש הממשלה בעלות של מיליארדי שקלים. אנחנו היחידים בעצם באזור הזה בעולם שפועלים היום מול איראן באופן פיזי כדי להגן על עצמנו. השימוע של נתניהו, פרטים חדשים מהדיון האחרון בשלב השימוע הנוכחי בתיק אלף. מקווים, מצפים ומאמינים שבסופו של יום גם התיק הזה ייסגר. אירועי הסליחות, מיד דיווח מהכותל רגע לפני שהתמלא בעשרות אלפי מתפללים. 46 שנה למלחמת יום הכיפורים. 3, 2, 1. אם נפזר את הגופות פה, אולי יחשבו שאנחנו כולנו מתים. כתבתנו בצילומי הסדרה שעת נעילה מההפקות הגדולות בישראל אי פעם, המשחזרת את הקרבות הקשים. כל מה שאנחנו יודעים ביום כיפור וכל מה שפורסם, זה גנרלים מדברים בעיניים ובין עצמם, מישהו סיפר את הסיפור של החיילים. וגם שומרים על הכל. המחלה הזאת היא לאט לאט מקלפת את כל הזהויות שלך. האפשרות להשמיע את הקול שלך, תרתי משמע, זה מתנה גדולה. הפיתוח הישראלי החדש שיסייע לחולי ALS שאיבדו את יכולת הדיבור להשמיע את קולם. היא מערכת שמאפשרת לחולי ALS להקליט את הקול שלו, ובהמשך הדרך כשהוא יצטרך לדבר בקול ממוחשב, זה יהיה הקול שלו. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום לכם וערב טוב. ההחלטה שיוצאת הלילה מנשיא ארצות הברית טראמפ על השגת הכוחות האמריקאים מצפון סוריה, משמעותה נטישת הקורדים והפקרתם לידיה של טורקיה. מבחינת התנהלותו של טראמפ לאחרונה, מדובר בעוד החלטה מאכזבת בשרשרת ההחלטות האחרונות שלו שנגעו לבעלות בריתה של ארצות הברית, סעודיה, ישראל, וכעת גם הקורדים שהיו שותפים למאבק האמריקאי בדאש. בזמן שטראמפ מסיר את ידיו מהמזרח התיכון ונגזרותיו, גובר החשש שלאיראן יהיה קל ונוח הרבה יותר להתבסס ולהתחזק. בעניין הזה אנחנו איתכם הערב. כתבנו אופר שלנו, מואב ורדי, גילי כהן, רועי שרון, רועי קייס ונתן גוטמן בוושינגטון. גילי כהן, כתבתנו המדינית, אנחנו מתחילים איתך ועם החשש הישראלי בעקבות המהלך האחרון של טראמפ. נכון, דוריה. המהלך הזה של טראמפ מטריד מאוד את הבכירים הישראלים, גם בדרג המדיני וגם בתוך מערכת הביטחון. חשש הוא שאנחנו רואים פה פשוט מדיניות של טראמפ, שלאורך כל הדרך פשוט מסיר את ידיו מהמזרח התיכון. זה התחיל עם המלט האיראני שהוא לא הגיב, המשיך במתקפה בסעודיה, וכעת גם המהלך בנוגע לסוריה. בואי נראה את דברים שאומר לנו שר בקבינט על ההתנהלות של טראמפ, והוא מגדיר את זה כך. מדובר בתמרור הזרה לישראל בכל מה שקשור לנושא האיראני. על הפלת המלט האיראני הוא לא הגיב. הוא גם לא הגיב על המתקפה האיראנית על בת הברית סעודיה. אנחנו יודעים שטראמפ בדלן, זו המדיניות של טראמפ הנוכחית, אבל עכשיו הוא גם פסיבי בתגובות של ארצות הברית, ובנוסף לכל הוא גם מציין עוד עובדה, טראמפ נכנס לשנת בחירות. זה מה שמוביל את הקו של ארצות הברית, זה משפיע על מערך השיקולים של ארצות הברית, מטריד מאוד את ישראל, וכרגע המציאות בצפון סוריה היא רק עוד תוספת לקו שמוביל טראמפ בתקופה האחרונה. תודה רבה, גילי. רועי קייס כתבנו שוחח עם דובר הכוחות הקורדים בצפון סוריה. הנה הדברים. A major development from Syria where US forces are withdrawing from the border with Turkey. ממשל טראמפ סלל את הדרך הלילה למבצע הצבאי שנשיא טורקיה ציפה לו כל כך נגד הכוחות הקורדיים בצפון מזרח סוריה. Yeah, they're clearing the way for a long-awaited Turkish offensive against the Kurds in Syria. היעד של המבצע הטורקי הוא להשתלט על רצועת ביטחון בעומק של 30 קילומטרים בשטח סוריה, בלב אזורי השליטה של הכוחות הקורדיים שעד היום קיבלו תמיכה מארצות הברית. טרור örgütlerinin ülkemize yönelik bu tehditlerini daha fazla kabul etmemiz, kabullenmemiz asla mümkün değil.
כוחות אמריקניים כבר החלו לסגת הבוקר מצפון מזרח סוריה, ונשיא ארצות הברית דונלד טראמפ אמר בתגובה הראשונה שהגיע הזמן שארצות הברית תיסוג מהמלחמות המגוחכות והבלתי נגמרות. הנפגעים העיקריים מהמהלך הם הכוחות הקורדים שסייעו לארצות הברית לחסל את דאעש. בקרב לא מעטים בשטח הקורדי התחושות קשות, כפי שסיפר לנו גורם קורדי בעיר אל קמישלי בצפון מזרח סוריה. דובר הכוחות הקורדיים מוסטפה באלי ניסה בשיחה עם כאן חדשות להפחית מעוצמת המהלך, אך לא הסתיר את אכזבתו מממשל טראמפ. כוחותיו, הסביר לנו בעלי, לא מתכוונים להרים דגל לבן אל מול הצבא הטורקי שמתכנן לפלוש לשטחה. במהלך המלחמה בסוריה הצליחו הקורדים לנצל את התוהו ובוהו ולהשתלט על שטח אדיר בצפון מזרח המדינה, שליש משטח המדינה כולה. הם הצליחו להקים שם ישות נפרדת עם חיי קהילה ואפילו לפתח כלכלה עצמאית. ההשתלטות הצפויה של טורקיה עשויה למוטט את כל מה שבנו שם יותר ממיליון וחצי קורדים. امام هالتهديدات التركيه الاردوغانيه ونحن الان مستعدين ان نكون بوجهه صامدون وكدروع بشريه موجودون יף צפויה לשנות את המאזן הדמוגרפי שם לנוכח כוונת ארדואן להכלס ברצועת הביטחון מאות אלפי פליטים סורים. העממיה, התדخل לوقف تهديدات الدوله التركيه الفاشيه ضد مناطقنا الامنه التي تهدف الى تغيير مناطقنا جغرافيا وديموغرافيا. בשורה התחתונה, המבצע הטורקי המתוכנן יהיה עוד מסמר בארון הקבורה של חלום המיעוט הקורדי להשיג מדינה עצמאית במזרח התיכון בלי להיות תלוי באיש. טראמפ עצמו סופג המון ביקורת על המהלך הזה, מיד נעסוק בה. לפני שעה קלה הוא מצייץ מסר שאמור מועברדי להרתיע את ארדואן. כנראה, ובעיקר להרגיע את חששותיהם גם של הקורדים וגם את החששות של בעלי בריתה האחרות של אמריקה. טראמפ מצייץ, כפי שאמרת, עכשיו אני מצטט אותו, זה לא אני. כפי שאמרתי בעבר, אם אני אחשוב שטורקיה בחוכמתי שאין משתווה לה, תחצה את הקו או תחצה את הגבול של מה שאני חושב שמותר לה, אני פשוט אשמיד ואהרוס את כלכלתה של טורקיה, כפי שכבר הצהרתי מקודם. זה בא, כמובן, על רקע מה שראינו בכתבה של רועי. כלכלתה לא משהו בכלל גם כך של טורקיה. נכון. Okay. על רקע מה שראינו בכתבה של רועי, באמת שהחשש הוא שטראמפ, ארדואן כמובן, ייכנס עכשיו ויקטוש את הקורדים. הבעיה היא שהקרדיביליות, האשראי שכבר יש, המעמד שיש לאמריקה, לארצות הברית, כרגע במזרח התיכון, נמצא בשפל, בין היתר בגלל הנסיגה של טראמפ. כשאת נמצאת עכשיו בסעודיה, את כבר מתחילה לחשוב האם טראמפ זה מישהו לסמוך עליו, ולראיה, כבר בשבועות האחרונים אנחנו עדים לדיווחים על התקרבות או גישושים של סעודיה עם איראן. כי אולי הסעודים מרגישים באמת שאי אפשר כבר לסמוך על טראמפ, ואם את רוצה לראות זה מהזווית האמריקנית, טראמפ בסך הכל מקיים הבטחת בחירות להוציא את החיילים האמריקנים מהמזרח התיכון. הוא אמר את זה עוד לפני הבחירות, הוא כל הזמן אומר את זה, מירושלים, אולי מהחבל הקורדי בסוריה, זה לא נראה טוב, מוושינגטון או מחלקים אחרים בארצות הברית, זאת הבטחת הבחירות של טראמפ והוא רוצה לקיים אותה. תודה רבה, מואב. ולמרות שזו הבטחת בחירות, נתן גוטמן שליחנו לוושינגטון, ההחלטה של טראמפ מייצרת לא מעט ביקורת בבית שלו, ביקורת מתוך המפלגה הרפובליקנית. ההחלטה הזאת של דונלד טראמפ להשיג את הכוחות האמריקנים מצפון סוריה ולאפשר לארדואן לפעול התקבלה בהפתעה לא רק בדרג הביטחוני ובפנטגון, אלא גם בתוך המפלגה הרפובליקנית,
והיא מצליחה לעורר תגובות נדירות של אי הסכמה עם הנשיא מהצד הניצי יותר במפלגה. הסנאטור לינדזי גראהם, סנאטור ביטחוניסט נחשב שהוא גם חבר אישי של דונלד טראמפ, הוא מדבר על כך שהנשיא קיבל החלטה אימפולסיבית. ביקורת אנחנו שומעים גם מדמויות כמו ניקי היילי או הסנאטור מרקו רוביו. המסר של כולם הוא אסור לארצות הברית לזנוח את בנות בריתה הקורדים שסייעו במלחמה כל כך. צריך להישאר שם ולוודא שארדואן לא יפגע בהם לרעה. מבחינה פוליטית הוא לא נוטל כאן סיכון גדול. הציבור איתו בנושא הזה. הוא רץ לבחירות על מצע שצמצום הנוכחות הצבאית של ארצות הברית בעולם, ועכשיו הוא מגשים את זה. תודה רבה, נתן. רועי קייס, אז בעצם מה מתכנן שליטה של טורקיה ארדואן? הוא מאיים לפעול במיקום הזה כבר הרבה מאוד זמן. נכון, צריך להגיד שכבר ביום שבת האחרון ארדואן אומר שיהיה מבצע גם מהקרקע וגם מהאוויר נגד הכוחות הקורטים בצפון מזרח סוריה. הוא מדבר על זה הרבה. הוא מתכן כמובן גם להשתמש בצבא הטורקי שהוא שלח כבר כוחות לאזור הגבול, אבל גם במורדים סורים שנאמנים לו. ראינו אותו עושה את זה במבצעים קודמים, וכאמור רוצה ליצור את הרצועת ביטחון הזאת שתעשה אזור חיץ בין האזור הקורדי לבין הגבול הטורקי. דובר הכוחות הקורדי מוסטפה באלי, ששמענו אותו בכתבה, אומר לנו שלמרות האכזבה שלהם, הם עדיין בקשר עם האמריקנים, אולי בניסיון למזער נזקים, למרות שגם להם ברור שהשטיח נפרס בפניו של ארדואן בצפון מזרח סוריה. וצריך להגיד שיש לזה כבר ריקושטים באזורים אחרים. נזכיר שהאמריקנים מחזיקים נוכחות מצומצמת בבסיס איתנף, בגבול בין סוריה לעיראק, בקרבת אזורי ההשפעה האיראנית, היכן שמותקפים מעת לעת, וגורם במורדים, בשורות המודיעין, אומר לנו הערב שהם חוששים מאוד מנסיגה דומה, למרות שהם קיבלו הבטחות מהאמריקנים, שכעת זה לא עומד על הפרק. תודה רבה, רועי. תודה. וגם זה נוגע לחשש מהתבססות איראנית באזור, אבל יותר קרוב אלינו. אמש, דיון סוער בקבינט בעקבות יוזמת ראש הממשלה להקים מערך הגנה אווירי בעלות של מיליארדים, כפי שחשפנו בכאן חדשות. הבוקר חושף השר כץ שהרמטכ"ל כוכבי אמר לו במהלך הדיון אמש שהוא החליט לחשוף בפומבי את סיכול פיגועי הרחפנים האיראנים וסופג על כך ביקורת. הכתבה של גילי כהן. זה לא ספין, זה לא גחמה, זה לא נתניהו מנסה להפחיד אותנו. איראן הולכת ומתחמשת. איראן הולכת ומתחזקת. יוזמת ראש הממשלה נתניהו להקים מערך הגנה להתמודדות עם טילי השיות האיראנים, שפורסמה אתמול בכאן חדשות, חשפה את הערכות ישראל בנושא, שתעלה מיליארדים. המתקפה האיראנית על סעודיה, שבוצעה בהוראה ישירה של עלי חמינאי, המנהיג האיראני, הייתה בגדר חציית קו שלא נחצה עד היום. ישראל היא כמובן לא סעודיה, אבל בהחלט צריך להיערך. אחרי יותר מ5 שעות של דיונים שנמשכו אל תוך הלילה, ישיבת הקבינט הסתיימה אתמול בלא החלטות. אבל היא, כך התברר הבוקר, יצרה סערה. אתמול, אני יכול לומר את זה, אני שמעתי את הרמטכ"ל באופן אישי, אומר שהוא החליט שיש לחשוף את המידע הזה. ואז מהאופוזיציה, אני זוכר שאמרו, מה, למה חשפו, למה חושפים מידע? אני שמעתי את הרמטכ"ל אומר, חד משמעית, שהוא קיים דיון ומשלו סיבות, הוא החליט שיש לפרסם. אם מידע כזה זולג, גם האויב מפיק מזה תועלת. זה דבר שצריך לעקור אותו משורש. וקל לעשות את זה, כי זו עבירה פלילית. שר החוץ והמודיעין קץ גם צייץ אחר כך את הדברים בטוויטר כדי להדגיש את דברי הרמטכ"ל כוכבי מישיבת הקבינט. זה הביא לתגובה לא שגרתית של דובר צה"ל. ביחס לפניות כתבים הבוקר, צה"ל מקפיד על סודיות דיוני הקבינט. הקיצה עצמה שמראה עוד קצת על הבדלי הגישות בין הדרג המדיני לצבאי, הגיע כך נדמה עד לטהרן. כל האיום האיראני הוא מוכר, הוא הולך ומתחזק כתוצאה מכך שארצות הברית נראית יותר ויותר חלשה. הדימוי הוא שאנחנו די לבד מול כל התקוות מארצות הברית. ארצות הברית הודיעה לא תתקוף את איראן, ומכאן שהאיראנים מבינים שהם מחוסנים מהדבר היחיד שמטריע אותם, זה תקיפה צבאית אמריקאית. ובזמן שטראמפ משיג את הכוחות האמריקנים מסוריה, נותר רק איש חזק אחד במזרח התיכון, נשיא רוסיה פוטין. נתניהו, לא במקרה כנראה, התקשר אליו היום כדי לאחל מזל טוב ליום הולדתו, ולא שכח לציין, לישראל, אתגרים גדולים מסביב. ולפני הזמן קצר, בטקס התייחדות עם חללי חטיבת הצנחנים, הרמטכ"ל אביב כוכבי מתייחס לאתגרים הביטחוניים של ישראל. הקיץ האחרון היה עמוס באירועים ביטחוניים, מעל השטח ומתחתיו, בזירות קרובות ורחוקות. האתגרים לא תמו. לא נאפשר פגיעה במדינת ישראל, ואם תתרחש, נגיב בעוצמה.
חוזרים ליוזמה של נתניהו, הרקע לבהילות שלה היא התקיפה האיראנית לפני כשלושה שבועות נגד שני אתרי נפט בסעודיה, תקיפה שהצביעה על יכולות מתקדמות. רואי שרון כתבנו לעניין צבא, אתה מסביר על התפתחות במערך הטילים האיראנים ובאופן השימוש המבצעי בו, התפתחות שמטרידה את ישראל. כן, דוריה. 8 מלטים מתפוצצים ו4 טילי שיעוט שגרה איראן לסעודיה לפני כשלושה שבועות. במערב מגדירים את הפעולה קו פרשת מים ביכולות התקיפה שהציגה איראן. האיראנים הפגינו יכולת תקיפה בהפתעה בשילוב חדירה מודיעינית על פריסת סוללות העירות הסעודיות. הם הצליחו להרים על מערכות ההגנה האווירית ולהביא לפגיעות מדויקות בשתי המטרות. טילי השיעוט שבהם בוצעה הפעולה נקראים קודס אחד, טיל שאיראן טרם חשפה, אולי כדי לסייע לשמור על עמימות לאחר התקיפה. סוג המלטים שביצעו את התקיפה אינו ידוע, אבל הוא מזכיר את המלט התוקף הישראלי, הרפי. שני האמצעים, טילי השיעוט והמלטים התוקפים, מסוגלים לטוס נמוך ולהקשות על מערכות הגילוי. מול איומים מסוג זה, מפעילה ישראל סוללות של שרביט קסמים, כיפת ברזל ופטריות, שיודעות ליירט את החימושים. האתגר הגדול במקרה של תקיפה איראנית עם טילי שיעוט ומלטים תוקפים הוא הגילוי של החימושים כשהם בדרכם לישראל. את זה מבצעת ישראל באמצעות מקאמים, מטוסי ביון והתראה ויכולת מודיעינית גבוהה. האיום החדש שהציגה איראן בחודש שעבר הוא לא האמצעי, הוא כבר מוכר, אלא השימוש המבצעי שעשו בו וההצלחה להערים על מערכות הגילוי בסעודיה. לצורך כך נדרשת מערכת הביטחון לשפר את מערכת הגילוי שלה. גורמים המעורבים בהגנה אווירית מעריכים שהסכומים הנדרשים לכך נמוכים בהרבה מהסכום שהוצג אתמול בקבינט. נושאים אחרים בחדשות. לפני דקות הסתיים היום הרביעי והאחרון בשימוע של ראש הממשלה. היום התמקדו הדיונים בתיק 1000, תיק המתנות, וגם חזרו רגע לתיק 4000 עם אורח לא צפוי שאישר את הגעתו ברגע האחרון. תמר אלמוג פרשניתנו, מי הוא ומה בפיו? עורך דין מחול, אורח מחול שהיועץ המשפטי לממשלה מאשר לו להגיע בשם ראש הממשלה. מדובר במומחה, בעורך דין, כחלק מצוות של כמה משפטנים אמריקנים. הטענה של היום בתיק 4000 היא שלפי הדין הבינלאומי, בסקירה של הדין הבינלאומי, סיקור חיובי אינו מהווה שוחד. ולכן בסוף השימוע היום בעצם חוזרים לרגע לתיק 4000 עם הטענה הזאת. גם היום דוריה לא מוצגות ראיות חדשות, לא ראיות מפתיעות, גם לא בתיק 1000, גם בכלל לא בשימוע. הוויכוח הוא על פרשנות. ועוד איזושהי הפתעה, אושרו לסנגורים סיכומים בכתב, להגיש סיכומים בכתב, תאריך היעד 22 באוקטובר, סוף סוכות. תודה, תמר. מחוץ למשרד המשפטים, צח שפיצן כתבנו. צח, הטיעונים העיקריים של פרקליטי נתניהו בשימוע היום, נעזר בך כדי לשמוע אותם. כן, אז הטיעונים העיקריים בקשר לתיק 1000, תיק המתנות, הם שנתניהו טוען, או פרקליטיו טוענים, שהסכומים שמצוינים בכתב החשדות הם סכומים מוגזמים, מופרזים. בנוסף הם טוענים שמדובר במתנות בין חברים. איש העסקים ארנון מילצ'ן היה חבר של נתניהו, ולכן זה לא נכנס בכלל לתוך התחום הפלילי. והדבר הנוסף הוא שהפעולות שעשה נתניהו למען מילצ'ן היו מקצועיות לחלוטין. לדוגמה, אותה פעולה של דאגה לדרכון וכולי. אותה דאגה הייתה בשל תרומה ביטחונית יקרת ערך של ארנון מילצ'ן למדינת ישראל. לקראת סוף השימוע גם עורך דין רם קספי נכנס כדי לטעון בתיק 4000. אתם יכולים לראות כאן מאחוריי שהשימוע למעשה הסתיים. 4 ימי השימוע הסתיימו, וההחלטה צפויה בין סוף נובמבר לאמצע דצמבר, אם לא יהיו שינויים מיוחדים. תודה רבה, צח. מכאן לענייני המשפטים של רעייתו של נתניהו, שרה נתניהו, שלא התייצבה היום לדיון בתביעה שהגישה נגדה שירה רבן, שטוענת שהגברת נתניהו התעמרה בה כשעבדה במעונה ראש הממשלה. נשיא בית הדין האזורי לעבודה, אייל אברהמי, אמר שההחלטה של הגברת נתניהו שלא להגיע מקוממת, הוא הודיע שהוא יטיל עליה הוצאות משפט בשל כך. צח שפיצן מוסיף פרטים. שרה נתניהו לא התייצבה היום לדיון במשפט שמתנהל נגדה. אני מאוכזבת מדבר אחד, שגברת נתניהו לא מצאה לנכון להגיע לפה ולטעון את טענותיה ולהגיד שהכל שקר. באוקטובר 2017 הגישה עובדת מעון ראש הממשלה לשעבר שירה רבן תביעה נגד שרה נתניהו, שבה טענה כי נתניהו התעללה בה במהלך עבודתה. אנחנו רוצים כולנו כאזרחי מדינת ישראל לדעת האם
יש אמת במה ששירה רבן אמרה, או אין אמת במה ששירה רבן. ולצורך זה צריך לקבל את הכרעת בית הדין. אז להגיע לפה, זו החובה הראשונה של גברת נתניהו. והתאכזבתי. היום הייתה אמורה נתניהו להתייצב לדיון כדי למסור עדות, אולם היא בחרה שלא להגיע. שופט בית הדין האזורי לעבודה בירושלים לא קיבל את ניסיונות ההסבר של עורך דינה של נתניהו ונזף בו. זה מקומם. אין שום סיבה שהיא לא תהיה פה. באותו הרגע ששני עדים מרכזיים לא באו, ואני סברתי שהם יבואו ויבואו עוד שני עדים, אני סברתי שלא יהיה זמן לחקור את הגברת נתניהו היום. בעלת דין. אז מה? בעלת דין, בעלת דין, בעל דין, לא חייב להיות נוכח באולם. בדיון תקף עורך דינה של נתניהו את היועצת המשפטית של משרד ראש הממשלה, שהעבירה תלונות של עובדי המעון לבדיקת משרד המשפטים. כהן טען כי במשך שנים היועצת מנסה להפליל את בני משפחת נתניהו. שהגברת שלומית ברנע, אני מאוד מאוד תמה, איך היא ממשיכה להיות יועצת משפטית של משרד ראש הממשלה, כאשר יש לנו ראיות, והיא יודעת שיש לנו ראיות, שהיא ממשיכה לנסות ולהפליל את ראש הממשלה ורעייתו כל הזמן. לקראת סיום הודיע השופט כי יטיל על נתניהו את הוצאות המשפט על שלא התייצבה לדיון, וקבע כי חובה עליה להגיע לדיון הבא בסוף חודש דצמבר, וכי תעיד בו ראשונה. לאט לאט כל הקשקוש הזה והשקרים של הגברת רבן מתפרקים, מנצים אותה מול האמת, וכך יהיה, וגברת נתניהו תבוא להעיד, וכל מי שיזומן יבוא להעיד. מטעמה של שרה נתניהו נמסר. הגברת נתניהו מכבדת את בית המשפט. בשיחות שקימה אתמול בלילה והיום בבוקר עם פרקליטה, עורך הדין יוסי כהן, נאמר לה במפורש שהיא לא צריכה להגיע לדיון היום, ושעליה להתייצב רק לדיון הבא. מכאן למשבר בהרכבת הממשלה, ראש הממשלה נתניהו דחה את החזרת המנדט לנשיא המדינה, בטיעון הרשמי שהוא ממתין למתווה שמנסח אביגדור ליברמן, שאולי יאפשר ממשלה. אבל עכשיו, ראש התחום הפוליטי יואב קרקובסקי, בליכוד זועמים על דברים שליברמן אומר בריאיון למעריב, משוכנעים, הוא מתכוון להפיל את נתניהו. חד משמעית, אין מסע ומתן, יש כיפאון מוחלט, ומה שיש זמן לעשות זה להטיל בוץ אחד על השני. בריאיון למעריב שהתפרסם מחר, אביגדור ליברמן תוקף בחריפות את כל צמרת הליכוד, את ישראל כץ הוא מכנה שקרן, את מירי רגב הוא מכנה בהמה, ועל נתניהו עליו תופל אשמה שאין ספק שאולי הוא מעסיק חוקרים פרטיים כנגדו, וראש הממשלה בנימין נתניהו מרגיש שהדברים האלה של ליברמן הם למעשה סגירת דלת. יש מתווה בליכוד שמאמינים שהוא בעצם המתווה שליברמן מנסה לעשות, להיעדר מהצבעת אמון על ממשלת מיעוט בתמיכתן של המפלגות הערביות מחוץ לממשלה, וכך למעשה לאפשר לבני גנץ להציג ממשלה, ממשלת מיעוט בכנסת, לאחר שהממשלה הזאת תקום בקולות הערבים, אז יצטרף ליברמן לממשלה. זה התרחיש שסבורים בליכוד. כמובן שליברמן מחיש את כל העניין הזה ואומר, רק ממשלת אחדות של כחול לבן, ישראל ביתנו והליכוד, זה הפתרון היחיד, ואנחנו לא פוסלים אף אחד, אולי לא פוסלים אף אחד, אבל יוצאים ליום הכיפורים בלי ממשלה, אולי צום יום הכיפורים יהפוך אותם לקצת יותר חברים. יש לי תחושה שלא. תודה רבה, יואב. בעוד יומיים צפויה פגישה חשובה, ויש להניח שגם טעונה מאוד בין השר ארדן לראשי הרשימה הערבית המשותפת, במסגרת המאבק באלימות הגואה במגזר הערבי, אבל בינתיים הצדדים רק ממשיכים להתקוטט. היום אימו ראשי הרשימה המשותפת לבטל את הפגישה הזאת, אחרי שטענו שההתבטאויות של השר ארדן הבוקר בריאיון לרדיו הן התבטאויות גזעניות. כתבנו לענייני משטרה, רועי ינובסקי, מוסיף פרטים. גם היום נמשכו חילופי האשמות בין השר ארדן לחברי הכנסת הערבים בגין האחריות לפשיעה הגואה. החברה הערבית היא חברה מאוד מאוד ועוד 10,000 פעמים מאוד אלימה. קשור לזה שבתרבות שם על הרבה מאוד סכסוכים שפה היו נגמרים בתביעה משפטית, שם שולפים סכין או שולפים נשק. אחר כך הבהיר ארדן בטוויטר. הבעתי עמדה מורכבת שיש בה גם הסבר על האחריות הממשלתית והמשטרתית. אולם גם הצבעה על תופעות ייחודיות שקיימות בחברה הערבית וצריך להילחם בהן יחד. אלה דברים שנאמרים גם על ידי חברי הכנסת הערבים שמכירים בתופעות האלה. לרשימה המשותפת הגיבו בזעם על הדברים וטענו כי לא התרבות הערבית אשמה, אלא מה שהם הגדירו גזענות ממשלתית.
ארדן הוא שר כושל מאוד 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 מאוד. זה לא עניין של תרבות, זה עניין של מדיניות כושלת וגזענית מבית מדרשו של גלעד ארדן. כל זה קורה יומיים לפני הפגישה המתוכננת בין ארדן למנהיגי הרשימה המשותפת. זו שכל כך הכרחית כדי להתחיל לשתף פעולה בין המשטרה להנהגה הערבית. אלא שבעקבות דברי השר הודיעו ברשימה המשותפת שהם שוקלים לבטלה. לגבי הפגישה עם ארדן, אנחנו עוד לומדים, אבל אנחנו נעשה את הכל. אבל את הכל בשביל למגר את האלימות והפשיעה בקרב האזרחים הערבים. בתגובה אמר ארדן שאם באמת חשוב להם להציל חיי אדם במגזר, אנחנו מציעים להם שיתוף פעולה שיזרז את התוצאות ויחזק את הביטחון ברחוב הערבי. אבל אם הם מחפשים להאשים ולריב, נמשיך גם בלעדיהם. מי שעוד אמור להשתתף בפגישה הוא ניצב ג'מאל חכרוש, ראש המנהלת לשיפור השירות המשטרתי למגזר הערבי, שמסתמן הגורם המפשר בין הצדדים. הוא טוען שהציבור הערבי צמא למשטרה. אומרים לי שרוצים משטרה חזקה ברחובות. זה הבקשה שנוכנית אליי יום בלילה. בואו תטפלו בעבריינים. אזרחים פונים אליי שמשטרת ישראל תעשה את עבודתה. בתוך כך במשטרה הודיעו גם היום על מעצרים ועל כתבי אישום במסגרת המלחמה בנשק הבלתי חוקי. היום הוגש כתב אישום נגד תושב טובא זנגריה שנעצר על חם בעת שהוא מבצע ירי שמחה בחתונה לפני שבועיים. כמה ימים אחר כך נעצרו כמה חשודים שתועדו יורים במאג ביישוב. ובעוד הצדדים ממשיכים להתקוטט, על דבר אחד הם ודאי מסכימים. חילופי האשמות לא יפתרו את הבעיה. עדכון בחקירת רצח מיכל סלע, זכרה לברכה, חשוד ברצח בעלה אלירן מלול נחקר היום בפעם הראשונה בבית החולים אחרי שיפור ניכר במצבו. מלול סירב לענות על שאלות החוקרים בטענה שהכאבים שהוא סובל מהם לא מאפשרים לו לדבר, אבל רועי ינובסקי כתבנו, הגורמים הרפואיים לא תומכים בטענה הזאת שלו. כן, כבר כמה ימים למעשה מאז שהוא שב להכרה, כל הזמן מתבצעות התייעצויות בין גורמי רפואה בבית החולים למשטרה כדי להבין מתי הוא יהיה קשיר להיחקר, לספק גרסה לאירוע, והיום הם קובעים באופן חד משמעי שהוא קשיר לחקירה, הוא יכול לענות על שאלות אחרי שהמצב שלו ישתפר באמת בצורה משמעותית. מכניסים לחדר שלו חוקרים בכירים ממחוז ירושלים, הוא פשוט לא מסכים לדבר איתם בטענה שהוא סובל מכאבים, למרות שכאמור כל חוות דעת הרפואיות בבית החולים אמרו אחרת. הוא נשאל שם סדרה של שאלות, גם על האירוע, גם על הרצח, גם שאלות כלליות. הוא מסרב לשתף פעולה לגמרי, על כלום, לא עונה על שום דבר, והחוקרים ינסו בימים הקרובים. על כל פנים, ביום חמישי, תבקש המשטרה שוב מבית המשפט להאריך את מעצרו, איתו או בלעדיו. תודה רבה, אוי. כמה ימים לאחר ירי טילי הקורנט בגבול לבנון בחודש שעבר, התרחש ניסיון הברחת נשק בכמויות גדולות באזור, ניסיון שסוכל בזכות ערנותה של תצפיתנית בגבול. רובי אמר של הכתבנו מביא את הסיפור. זה קרה כאן בחודש שעבר. תצפיתנית של צהל מבחינה בשני רועי צון לבנונים שמתקרבים אל הגשר הזה שצמוד לגבול במטולה. היא מזהה שהם משאירים כאן שני תיקים ונעלמים בחזרה אל עומק השטח הלבנוני. כל זה קורה ימים אחדים אחרי התקרית באביבים. הכוננות בגזרה המתוחה עולה. ראיתי שני אנשים שמתקרבים לגדר, הם היו נראים לי קצת מוזרים. אז עם המפקדות החלטנו שכדאי שאני אשאר על הזיהוי ונראה אם הם עושים משהו חריג. ואז ראינו שהם כנראה מניחים משהו סמוך לגדר. זה אירוע שהוא שגרתי, שהם מתקרבים בחסות של רועים והדרים, אבל באמת היכולת לזהות את החריג בדבר הזה, שהם מתקרבים מדי לגדר ושהם פורקים דברים ומניחים אותם בסמוך למעביר מים, פה כבר זה הפך להיות חשוד יותר, ואנחנו המשכנו את המעקב עליו וכבר הכרזנו עליו אירוע. למקום מוקפצים כוחות גדולים של צהל ואיתם בלשי הגל, יחידת גבול לבנון, שאמונה על סיכול הברחות מלבנון לישראל, וחבלנים שמטפלים בתיקים שהושארו בשטח. בתום בדיקה זהירה מתגלים בתוך התיקים 39 אקדחים. זה חריג מאוד, הברחה חריגה מאוד, הכמות היא חריגה מאוד. משנותיי בשירות ביחידה אני לא נתקלתי בכמות כזו גדולה. לא רחוק מהמקום נתפס תושב הצפון שעל פי החשד בא לשם כדי לאסוף את כלי הנשק המוברחים. הוא נעצר ושוחרר בתום שבועיים של חקירת שירות הביטחון הכללי. עד כמה גבול לבנון שמשתנה היום עם חומה ואמצעי תצפית כאלה ואחרים מקשים על העבודה של המבריחים? אזור החומה הוא כן מקשה, כי בגדול הברחת סמים היא אמורה להיות בדרך כלל פיזית, פנים מול פנים, אז החומה מן הסתם מקשה.
במקומות שאין חומה, אז שם יהיו העברות, יהיו הברחות של סמים ואמצעי לחימה, ושם אנחנו נהיה. במהלך סוף השבוע האחרון חזרו אותם רואי צון לכאורה אל אותה הנקודה ממש. הם זוהו שוב על ידי עדי וחברותיה. הכוננות בגבול הועלתה שוב, כוחות הוקפצו לכאן, אבל כעבור זמן קצר, אותם שני לבנונים סבו על עקבותיהם וחזרו עמוק אל תוך שטח לבנון. הרגשתי את המשמעות של התפקיד. זה היה ממש כיף, כי זה תפקיד קשה, ולהרגיש שבאמת עשית משהו, זה ממש מספק. לא ברור אם השניים שבו לכאן כדי לבדוק את ערנות כוחות צהל, ולא ברור עדיין למי היה מיועד משלוח כלי הנשק. דבר אחד ברור, באזור הזה דבר לא נעלם מעינם של השליטים האמיתיים של השטח שמעבר לגדר. חיזבאללה הוא בתמונה, הוא מה שנקרא הוא מאחור, הוא שולט על כל האירוע, הכל עובר דרכו, הם יודעים כל דבר, שום דבר לא נעלם מהעין שלו. האם הנשק היה מיועד לביצוע פיגועים בתוך ישראל או למטרות פליליות וכמה הברחות כאלה הצליחו בעבר? השאלות הללו עדיין לא פתורות. שמעון חיות, המכונה נוכל הטינדר, הצליח בשבע השנים האחרונות להימלט מרשויות האכיפה לאחר שהוגש נגדו כתב אישום בעבירות מרמה, זיוף, התחזות וגניבה. לפני כשלושה חודשים הוא נעצר ביוון, היום הוסגר לישראל לקראת חידוש כתב האישום נגדו. הכתבה של רום ליאור. אחרי שנים של בריחה, ככה נראים רגעי ההסגרה של עבריין נמלט. בבגדים אזרחיים, בלי הזיקים, וכשכל חפציו בידיו, ובא היום סיימון לוייב, או בשמו המקורי שמעון חיות, המכונה נוכל הטינדר, חזרה לישראל. It's amazing that he's finally going to have to spend charge for all the everything he's done, but yes, I will hope he faces some long time in prison. השיטה של חיות שנעצר ביוון לפני כשלושה חודשים הייתה קבועה. לפי אתר VG הנורווגי, השלב הראשון בעוקץ היה להציג עצמו כאיש עסקים עמיד לנשים שהכיר בטינדר. טס במטוסי יוקרה ומנהל חברות שמגלגלות סכומי כסף גדולים. Han sier at han CEO for LD Diamonds og at han jobber med diamanter. My dad's the king of diamonds and that means that I'm the prince. אחר כך, כשהקשר כבר בוסס, על פי החשד, ביקש חיות מאנשים הלוואות, הלוואות שמעולם לא הוחזרו. Ask your favor if you have American Express credit card, so that basically nobody really knows everything. Of course, I will cover up everything and give you to be there for, in advance, but yeah, that would be great. Thank you so much, I really appreciate it. Har du råd til å ta privatjet opp til Oslo for en time, så tenker du at du har råd til å betale tilbake hvis du låner noen penger av meg også? כבר לפני כשמונה שנים הועמד לוייב לדין בארץ בגין מעשי מרמה בהיקף של כ-400,000 שקלים, אלא ששוחרר ממעצר והצליח לברוח מהארץ עד למעצרו ביוון. כל החשדות שעלו בחודשים האחרונים באמצעי התקשורת, אין להן ולו זכר בכתב האישום המחודש שיוגש נגדו מחר, כתב אישום שבו הוא כופר מכל וכל והדברים התבררו במהרה בבית המשפט. ומחר, לצד כתב האישום בגין המעשים מלפני שנים, תוגש גם בקשת מעצר נגד חיות, בקשה שסביר מאוד שתותיר אותו לזמן ממושך, מאחורי סורג ובריח. החלטה דרמטית התקבלה היום בבית המשפט הצבאי לערעורים בעניינו של חמזה פאיז, המחבל שפצע קשה את נירית זמורה לפני 4 שנים. בית המשפט קיבל את ערעור התביעה הצבאית והרשיע את פאיז בניסיון רצח, אחרי שלפני שנה וחצי הוא זוכה מעבירה זו והורשע בחבלה בכוונה מחמירה בלבד, בטענה שאי אפשר להוכיח שהוא התכוון לרצוח. הנה דברים שאמרה היום זמורה לאחר קבלת הערעור. מבחינתי זאת מה שבית המשפט פסק, זאת המסקנה המתבקשת, אבל זה לא היה צריך להימשך כל כך הרבה זמן. אנחנו נמצאים היום ערב יום הדין. אז יש את הדיין שבשמיים, יש את בית הדין שבארץ. שופטי בתי המשפט הצבאיים, במובהק, הם שליחים של עם ישראל, להגן ממש על אזרחי מדינת ישראל כולה. חולי ALS, ניוון שרירים, מאבדים את קולם במהלך המחלה ונאלצים לתקשר באמצעים גרפיים, חלקם מופעלים באמצעות מצמוץ ומפיקים קולות רובוטיים או פלט טקסטואלי בלבד. פיתוח ישראלי חדש מאפשר לחולי ALS לשמר את הקול שלהם בשלבי המחלה הראשוניים ולהשתמש בו במחשבי תקשורת כשהם מאבדים את היכולת שלהם לדבר. הכתבה של שירה דסנקר.
מוצ'י. בשנת 2013 התחילו סימנים ראשונים, סימפטומים של המחלה. בשנת 2015 כבר אובחנתי כחולה ב-ALS. ומאז בהדרגה, לאט לאט, כל מיני תפקודים, כל מיני יכולות מוטוריות שלי הולכות ונחלשות עד כדי שהן כבר לא קיימות. סיעודי באופן מלא, צריך עזרה בכל התפקודים של היום-יום. אכילה, רחצה, לבוש, לגרד מאחורי האוזן. עכשיו, ההתפתחות של המחלה זה תמיד באיזשהו שלב בכלל הקושי בנשיבה. זאת אומרת, השרפת, הקשרי חזה, המיתרי קול, השפתיים, הפה, הם נחלשים בהתחלה, ואז היכולת לדבר בצורה ברורה, מובנת, הולכת ונעלמת. יובל כהן הוא מהראשונים בארץ ששימר את הקול האישי שלו. הוא מתכנן להשתמש בו כאשר יאבד את קולו לגמרי. שלום, זה הקול האישי שלי. זאת לא הקלטה. למען האמת מעולם לא אמרתי את המשפט הזה. הקול שלנו זה משהו שהוא מאוד ייחודי לנו. זה כמו תווי פנים, זה כמו טביעת אצבע. זה סוג של נוכחות שברגע שאתה שומע את הקול שלך, אתה על עצמך, ובין אם זה האנשים הקרובים אליך, הם מזהים אותך עם הקול שלך. ברגע שאתה מתקשר אבל לא בקול שלך, זה כמו להסתכל בריא ולראות מישהו אחר. שימור הקול אפשרי בעזרת פיתוח ישראלי חדש של קול אישי לחולי ALS. הגרסה הראשונה של הקול שלך את מקבלת אחרי הקלטה של 30 משפטים, שזה 3 דקות הקלטה נטו ועוד 5 דקות לחכות למערכת לטחון. ב-100, 200, 300 כבר האיכות היא ממש טובה, כל 100 משפטים זה 10 דקות עבודה. הקצין האמריקני מייג'ור וויליאם קייג' הוא דובר שאחראי על מערך יחסי הציבור של הצבא. בשנת לימודיו השנייה נפטר אביו, פקיד ממשלה, והוא החל לעבוד במשרד האוצר כדי לפרנס את עצמו. יש לנו רשת נוירונים, לצורך העניין כל מכונה לומדת. היא לומדת את ההברות שלך, או את הפונמות ואת ההברות, ויודעת אחרי זה לחבר אותם, ליצור מהם קול, באופן שהוא יישמע נעים וטבעי לבן אדם. איך היא עושה את זה? כמו כל למידת מכונה, היא מקבלת הרבה דוגמאות. הנה טקסט, הנה השם שלו, עכשיו תלמד את כל החלקים שלו, את כל המרכיבים שלו, וכשתקבל טקסט אחר ביום אחר, אתה תדע לדבר אותו. טוב, רגע, אז בואו נשמע איך אני נשמעת. שלום, זה הקול האישי שלי, אחרי שהקלטתי 30 משפטים באמצעות אתר קול אישי. וזה מ-30 משפטים, ב-100 זה ישמע הרבה יותר טוב. כן, אז להמשיך להתאמן על זה עד שהוא ייצר משהו... כן, לפחות להגיע ל-100. היום קיימים רק שני קולות במחשבי התקשורת של החולים. שלום, אני הקול הגברי, גלעד. ואני הקול הנשי, סיוון. באנגלית למשל יש עשרות של קולות שאפשר להשתמש בהם, לבחור מתוכם יותר מתאימים לגיל, למנעד, פרופיל האישי של המשתמש. זאת אומרת, כל בן אדם שמשתמש בתקשורת תומכת וחליפית, כולם משתמשים באותם קולות. מה שיוצר איזה מכניזם כזה שיש שני קולות שאותם אנחנו בעצם שומעים בתוך המערכות היותר מתוחכמות. המחלה הזאת היא לאט לאט מקלפת את כל הזהויות שלך, את כל מי שאתה, את כל היכולות שלך, את התפקודים שלך, את הנוכחות שלך, זה הולך ומצמצם אותה. אז גם ביכולת הזאת שאתה רוצה לתקשר, ואתה בעצם לא יכול לתקשר בעזרת הקול שלך, זה עוד יותר צמצום. אפשרות להשמיע את הקול שלך, תרתי משמע, זה מתנה גדולה. זה עוד דרך שלך להישאר נוכח, גם עבור עצמך בהרגשה, ולא פחות מבחינת האנשים הקרובים. כשאתה רוצה להגיד משפטים, במיוחד שיש בהם תהילות רגשית, שאני רוצה להגיד לבת שלי, והיה לי איזה מדהימה את, זה אחרת שזה נשמע בקול שלך, מאשר שזה היה נשמע בקול של מישהו זר. אני מרגיש נורמלי. היא יכולת. משה ועדנה משוחחים כיום בעזרת קולו האישי של משה. יש מצבים שבהם אני לא עם מחשב ואני מנסה להגיד משהו ולא מבינים אותי ולא מנחשים משהו שונה ממה שאמרתי, את יודעת איזה תסכול. מחלת ה-ALS היא מרוץ נגד הזמן, כל חולה מידרדר בקצב אחר. משה לא הספיק להקליט באופן מלא כשהיה יכול לדבר. צערי, מה שקרה הוא זה שכשאנחנו כבר הקלטנו את זה, משה התחיל לאבד את הקול שלו. יכולות הדיבור לאט לאט נעלמות, הידיים כבר לא מסוגלות להחזיק, הוא לא מסוגל ללכת, אלא הוא על כיסא גלגלים ממונע, אבל הרוח איתנה. בישראל יש כ-700 חולי ALS, בעולם כמה מאות אלפים. אף שלמחלה עדיין לא נמצאה תרופה, הפיתוחים הטכנולוגיים משפרים את חיי החולים ולו במעט.
נתכונן לכל, נכון? הסדרה החדשה שעת נעילה שתשודר בכאן 11, אחת ההפקות הגדולות שנעשו אי פעם בישראל, משחזרת את קרבות מלחמת יום הכיפורים, לא כפי שדופחו בחדשות, לא כפי שהמטכ"ל ראה אותם, אלא כפי שנקלטו בעיניהם של החיילים הפשוטים. הסדרה שיצרו רון לשם ועמית כהן, הפגישה את השחקנים אביב אלוש, ליבי רן וג'וי ריגר עם הגבורה ועם הטרגדיה של המלחמה. שני נחשוני, כתבתנו, ביקרה על סט הצילומים. ואקשן, נוסיף. מרקו צודן בימין, אתה רואה אותו? אין! אין! אנחנו מתמקדים בעונה הראשונה לפחות ברמת הגולן, והנה אנחנו כרגע מדברים ברמה. שלושה ימים ראשונים של המלחמה, שזה שלושה ימים הקריטיים במלחמה, בחזית הצפונית. כי אחרי ביום השלישי היה את הקרב המפורסם שנקרא קרב עמק הבכה, שבו למעשה כוחות צה"ל עדפו את הכוחות הסורים, זה היה המהפך. שלום, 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 ואז ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה. ליום הצילומים הזה הגיע ירון זילברמן לאחר לילה של חגיגות, בעקבות זכייתו בפרס אופיר על מיזם אחר שלו, הסרט ימים נוראים, העוסק ברצח רבין. במהלך העבודה על הסרט ההוא, הציע לו רון לשם, שותפו לכתיבה, להצטרף אליו ולביים פרק נוסף בשיעור ההיסטוריה הלאומי שלנו. הוא עבד את זה כעשר שנים, קראתי את התסריטים, שמונה תסריטים ושמונה פרקים מרתקים, והנה, התחלתי לעבוד עליה מיד, ואנחנו כבר יום 32, מתוך 52. סדרה מאוד מסובכת, שבאמת היה מאוד קשה להוציא אותה לפועל. לסדר את זה מול הצבא, גם להשמיש טנקים, שהם מ-73. גם זה חשוב, מאוד חשוב. ככה נראה טנקיסט. וזה הסרבל הנכון. זה הסרבל דגמח ולא נומקס. נכון. ולא היו כפופות. מצוין, אתם שמים לב לפרטים קטנים? פגענו. לא נורמלי, לא נורמלי. תמיד כשאני רואה סרט עם טנקים, אני אומר... בעצם עובד על זה מ-2004. איזה זיופים, הכל מזויף, ופה פיקס. כל הפנים של הטנק, הכל פיקס. מ-2004 בעצם עובד על זה. שאלו אותי, נגיד, מה זה הפאות האלה, למה אני זה, ואז אמרתי שאני הולך לצלם סדרה על מלחמת יום כיפור, ופתאום אנשים התחילו לשפוך ככה ולספר את כל מה שהיה להם ואת מה שהם חוו במלחמה, ושפגשתי אותם אחר כך, הם אמרו לי שזה ממש היה תרפיה מבחינתם, שהם אף פעם לא דיברו על זה. ששת הימים כולם גאים, וכאילו יש את היהירות של המלחמות לפני, שיש המון המון גאווה, ובמלחמה הזאת... פוסט טראומה לא תמיד מתבטאת בדיכאון או חרדות, או להפך, לפעמים, זה הרוב אני חושב. הכל, מראים שהכל בסדר, הכל כאילו, הכל נורמלי. שלוש, שתיים, אקשן! אם נפזר את הגופות פה, אולי יחשבו שאנחנו כולנו מתים. פוסט טראומה, הלם קרב, הם מושגים שנשמעים שוב ושוב על סט הצילומים. ונראה שכל מי ששותף למיזם הזה עושה זאת גם מתוך תחושת שליחות כלפי לוחמי 73. בחורים צעירים, בני 19, 20, 21, פתאום מוצאים את עצמם עם פגזים עפים עליהם, טנקים, חברים שלהם נהרגים, ראשים נערפים, דם, דברים איומים. זכות אנשים ספורים שעמדו מול קו של מאות טנקים, זה לפחות בגזרה הצפונית, באמת שזה היה חסר סיכוי, ועשו את הבלתי יאומן. חבר'ה, השמש שוקעת, אנחנו צריכים להיות מרוכזים, אנחנו עוברים לחלק הבא. יהיה בום? יהיו בומים, יהיו לא אחד בום, יהיו עשרה בום, עכשיו, ברק. קשה בגב. זה לוקח אותך לקצה. בכתפיים חם, אבל עושים פה משהו חד פעמי, ובשביל זה כולם סובלים, נכון, ליבי? כן, נכון. בגדול יש פה סבל. יש שם עוד אחת! אני משחק את נמרוד כספי,
שהוא מתק, הוא מפקד טען. כולם לתוך הבונקר, קדימה! והוא מתגייס עם אבירם, שהוא החבר הילדות שלו. ובשלב מאוד מוקדם של הסדרה, אבירם נהרג, וכספי מקבל את הפיקוד במקומו. אני אומר, סרגל מעולה, עכשיו, עושה 50 שעות כמטרה, איך עצם מקסימלי 10 דקות עבור. הדמות שלי, בזמן שחבר חטוב שלה נהרג בטנק השני, היא מצליחה להשתלט על 4 צוותים, להילחם ב-40 טנקים סורים ולחלץ את כולם, ואתה לא מאמין שזה בכלל קורה. הקרבות משוחזרים על פי תחקיר ארוך ומעמיק שערכו כותבי הסדרה, והדמויות מבוססות על אנשים אמיתיים שאיתם נפגשו השחקנים. הפעם לא הגנרלים מספרים את הסיפור, אלא הטנקיסטים ואנשי המודיעין, הסמלים והרבטים. כל מה שאנחנו יודעים ביום כיפור וכל מה שפורסם, זה גנרלים מדברים ביניהם לבין עצמם, זה שיחות מהחמאס, והוא מאמן, וזה המוסד, והם רבים ביניהם, וזה... מישהו סיפר את הסיפור של החיילים? הפשוטים, כן, לא. מי שלחם בשטח. כמעט ולא שמעת. הגנרלים נהרגו די מהר, ומי שבעצם קיבל את הפיקוד תוך כדי הלחימה, ביום השני, השלישי, זה החיילים, הפשוטים, חיילים, שפתאום מצאו את עצמם מפקדים על, על חברים שלהם. ברמת כי נהגים שהפכו להיות מטקים. זה ברמה של אתה תהיה, כן, אתה תהיה המפקד, יאללה. אתה תהיה זה, כאילו... זה מה שקרה. הסיפורים, כמו שאוהבים לומר לפעמים, היו נפסלים בשל אי-אמינות לו היו מוגשים כתסריט לסרט או לסדרה. אבל במקרה הזה, המציאות עצמה היא שכתבה אותם. הבחור שאני מגלם בחר להציל 16 לוחמים בזמן שהם היו בבונקר, והוא יצא החוצה רגע לפני שזורקים רימון לתוך הבונקר, ואומר, אני לבד. אני לבד. וככה הוא הציל את כל החבר'ה שלו. אין אגמש אחד בגזרה, אין טנק אחד. אם הסורים עולים על התלם, שוחטים פה את כולם, אתה מבין את זה, כן? אחרי זה הוא היה 8 חודשים בשבי הסורי, מכות חשמל, ציפורניים, ימים שלמים ללא אוכל, ללא שתייה, והרבה מכות כדי להוציא ממנו את כל מה שאפשר. שומעת סיפור של בן אדם שאומר, אני לבד מול 20 טנקים סורים. לבד, בטנק לבד, יש לי 20 פגזים, וכל פגז פוגע בטנק. וגם כשאני מחטיא, זה פוגע בטנק אחר. אנחנו באמת יכולים להבין את הסיטואציה הזאת? אנחנו לא באמת יכולים להבין את הסיטואציה הזאת. אז אני לגמרי יכול לראות את זה ככה, כנס. שום דבר אחר לא יכול להסביר את זה. אני שירתתי בלהקות הצבאיות, ולא ידעתי, לא ידעתי כמה פגז שוקל. לא ידעתי מה זה, מה זה לטעון טנק ולשמן אותו, ומה זה אומר שנתקע את הפגז הזה, או שאתה צריך להכניס אותו עם היד, ובשנייה שאתה, אם אתה לא מזיז את היד מספיק מהר כשאתה מכניס אותו, הלכה לך היד. אתה משנה פרספקטיבה לחלוטין. בין ההפגזות, המוות והנפילות בשבי, מתנהלת לה מערכה נוספת, פנים ישראלית, שאין לה חזית בצפון או בדרום, היא בכל מקום. היו עוד דברים שקרו במדינה אז, חוץ ממלחמה. התחילה תנועת מחאה נורא גדולה חברתי. של הפנתרים השחורים. אני משחק את ג'קי אלוש, שהוא אחד משלושת המנהיגים הצעירים של הפנתרים השחורים באותה תקופה. ויוצא שהוא נקרא לאורך כל הסדרה, בין המחויבות שלו להיות בן אדם טוב, לשרת את המערכת, לבין הבית שלו, המשפחה והחברים ומה שהם מאמינים. הלכתי, נפגשתי עם ראובן אברג'ל, שהוא היה ממנהיגי הפנתרים השחורים בבית שלו בירושלים, והוא סיפר לי שם סיפורים מרתקים, הייתי אצלו זה משהו כמו 3.5 שעות, והוא גרם לי להבין את זה מאוד מאוד לעומק. אני חושב שגם מרקו, במיוחד הדמות שאני משחק אותה, הוא לא רוצה להיות במלחמה, הוא ממש נגד הממסד ונגד המדינה, כי מבחינתו זאת לא המדינה שלו. אני חושב שזה גם מה שהם הרגישו אז, שיש מדינה מסוימת, אבל זאת לא המדינה שלהם. בשנת 73 אולי הייתה ראש ממשלה אישה, אבל עוד לא היו נשים בטנקים, במטוסים ובתפקידי פיקוד. למעשה, אפילו תפקיד קצינת הנפגעים נוצר בעקבות המלחמה ההיא, עקב הצורך לתעד את העבדות בשטח. אבל, תאמינו או לא, גם לנשים היה תפקיד במלחמה.
יש איזה משפט של ליאור אשכנזי שמשחק את מני, שהוא אומר, בלי הפקידות הם לא היו מוצאים את הידיים והרגליים. אבל אז אני אומרת לו, אני לא פקידה, אני קצינה. אז כאילו, אני לא חושבת שמספיק ידעו כמה חשיבות וכמה משמעות הייתה לאנשים בתוך המלחמה, בתוך המלחמות, בתוך המלחמה הזאת ספציפית. וזה מרגש אותי, כאילו, להיות חלק מזה ולהעביר את זה. זה סיפור על גיבורים וגיבורות שלא דיברו זמן רב, על פצעים שמתאחים לאיתם ועל פצעים אחרים שנפתחים ומדממים. והשאלה היא, מה למדנו מכל זה? בהמון רגעים בתוך הסדרה, מראים שהביחד, הוא עולה על הכל. אני מקווה שאחרי הסדרה הזאת זה גם יקרה, שלא יהיה יותר לא שמאל ולא ימין ולא ערבים ולא יהודים, שבאמת יבינו שהכוח שלנו כחברה זה להיות אחד. אני לא פציפיסט, אבל אני נגד מלחמה בצורה עד הסוף, נגד מלחמות. ואני חושב שכל סרט מלחמה וסדרת מלחמה במהות שלה חייבת להיות כזאת, שבסופה אנחנו לא נרצה שיהיו יותר מלחמות. הסדרה הזאת גורמת לך לחשוב על דברים שאתה לא חושב עליהם ביום יום. הרבה על מוות. הרבה על זה יכול להיגמר כל רגע. אתה פתאום אומר, רגע, איך הייתי מתנהג אם הייתי רגע לפני הסוף? וזה משנה אותך. יש לך תשובות לשאלות האלה? יש לי. יש לי, אתם תראו אותם. כן. יאללה! עכשיו לסיפור המיוחד הבא. רחוב קטן ברמת גן, שהיה קרוי אל על עד הבוקר, שינה את שמו, עד כאן הליך די שכיח בישראל, אלא שבמקרה הזה, שמו החדש של הרחוב, אנדרס רומר, הגיע בליווי שי לחג והקדשה אישית ממי שקיבל את הכבוד שהרחוב ייקרא על שמו. אז מי הוא אנדרס רומר ומה הוא העניק לדיירים המופתעים? הפרטים בכתבה של דניאל אלעזר. מה צריך לעשות כדי לזכות בשם של רחוב? אם עד היום היוקרה הזאת הייתה שמורה רק לראשי ממשלות לשעבר, נשיאים, אנשי רוח ואנשי ספר ישראליים, לרשימה המפוארת הצטרף היום ברמת גן גם דיפלומט מקסיקני אחד. אישור יציאה לפרסום החלפת שם רחוב אל על לרחוב פרופסור אנדריאס רומר. מדובר באישיות, הוא אדם מאוד יקר, וזו המלצתי. חבר, אני מודה, חבר. טוב שלי. תושבי רחוב אלעל הקטן בעיר גילו שאת שם הרחוב שבו הם גרים, החליטה העירייה לשנות לשמו של שגריר מקסיקו לשעבר באונסקו, אנדרס רומר. אנדרס רומר, יהודי בן 56, שימש בשנת 2016 שגריר מקסיקו באונסקו, שם גם התחזקו קשריו עם כרמל שאמה הכהן שהיה שגריר ישראל. הוא נחשב פרו-ישראלי, וזכור בעיקר כמי שפוטר מהתפקיד אחרי 3 חודשים בלבד, אחרי שפעל נגד החלטת מדינתו, והצביע נגד ניתוק הזיקה בין מדינת ישראל והעם היהודי לכותל המערבי והר הבית. I don't have words, believe me. I just want to thank to Israel with all my heart, of course to Ramat Gan, to this street, to the people that live here, and in particular to the major. לקראת טקס קריאת הרחוב בשמו החדש שנערך היום, גילו אתמול תושבי הרחוב כי לכל אחד ואחד מהדיירים כאן חיכתה הפתעה מחוץ לדלת. כשהתחלנו לטפס במדרגות של הבניין, גילינו שיש לנו מתנה ליד הדלת מאנדריאס, מארז חמוד כזה שיש בו בובה וכובע סומבררו ובקבוקון קטן של טקילה. תביא להניח שגם איזושהי תרומה נוכל לקבל ממנו בבועית. הוא לא פסל את זה, אבל הוא לא מתנה את זה. לא התננו את זה. כן, כן, הוא אדם עמיד, הוא אמר, אם תצטרכו משהו לרחוב הזה, אני אתן. המחווה מצידו של כרמל שמה הכהן זכתה לביקורת מצד תושבי הרחוב, שלא ידעו כלל מי האיש שאת שמו הם יצטרכו מעטה לשנן לעתים קרובות, אך לא רק מהם. רץ לו ראש עיריית רמת גן, כרמל שמה, והחליט שהוא מעדיף לשים בצד את נשיאי ישראל וראשי הממשלה שלנו בעבר, ולנציח את חברו בידידו הטוב, שגריר מקסיקו. עם או בלי קשר לטקס לכבודו של רומר, לפני כשבועיים בדיוק בשטח הזה היה כאן מבנה נטוש, שנהרס לפני שהוצא לבעלי המגרש היתר להריסתו. ישראל
פינת מקסיקו. תודה רבה. אנדרס. Thank you. השנה נשבר שיא של כל הזמנים במספר העוברים בנמל התעופה בן גוריון בתקופת הקיץ והחגים. אחת הסיבות לעלייה נעוצה בעובדה הפשוטה, יותר זול לטוס לחול. מחירי הטיסות והחופשות ביעדים באגן הים התיכון ובאירופה הם כעת הנמוכים ביותר שהיו בעשור האחרון. הכתבה של שרון עידן. אנחנו נוסעים לסלוניקי בחול המועד סוכות. 10 מיליון, זה המספר המדהים של העוברים בנתב"ג ביולי, אוגוסט ובחגים. הישראלים מעדיפים לנפוש בחול מאשר להיות פה בארץ, וההוצאות פה במהלך החג יוצא יותר משתלם לנפוש עם המשפחה בחול. תראה, בארץ, בתקופת החגים, אם בחול עולה לנו סתם 10 שקלים, בארץ צריך לעלות לך זה 30 שקל, סתם, יחסית. בגלל זה אנחנו מעדיפים את חול, לנסוע לחול, נהנים. גם הילדים נהנים מהטיסות, מדברים חדשים. אני והבן שלי אוהבים כל מיני מאכלים מיוחדים לאכול, לבדוק. השנה כנראה אנחנו עדים למחירים נמוכים ביותר, אולי הנמוכים בעשור האחרון. ירידה של 15% מהשנה שעברה, כמעט 30% מלפני שנתיים. אני נוסע לאנגליה. היום אני קונה את הפאונדים, תשמע, מ8 שקל זה הפך להיות 3 ומשהו שקל, נוסע, מטייל בחצי מהיר. השילוב של ימי החג הרבים, המטבעות הנחלשים לעומת השקל והמצאי העצום של הטיסות, פשוט לא משאירים אותנו בארץ. ערב החג אנחנו עושים פה בארץ, ובכל המועד אנחנו נוסעים לחול. ראש השנה בקפריסין, בפפוס, כל המשפחה. אנחנו רואים עלייה משמעותית בקבוצות הגדולות שנוסעות של המשפחות. קבוצה גדולה, אני מדבר על כ-15 איש ומעלה, משפחות של סבא, סבתא, ילדים, נכדים. אנחנו טסים בעיקר ליעדים קרובים, אגן הים התיכון, מחכב בראש הרשימה, אחר כך יעדים במזרח אירופה, ואחריהם גם אירופה הקלאסית. אנחנו רואים שהם מעדיפים את הטיסות הקצרות, לאי יוון וכפריסי, נוח, כליל, טיסה של כשעה, שעתיים, ואתה מגיע לנופש. מחירי הטיסות נמוכים באופן חריג ביחס לחגים. כך למשל, טיסות לאנטליה אפשר למצוא ב-$110, טיסות לרודוס ב-$99, קרטים $115, וגם בורגס ב-$145. מגיע ממש קטן, היינו טסים ביחד, אם זה טורקיה, כפריסין, חופשות בארץ. זה יותר כיף, יותר נחמד. גם בחבילות המשלבות בתי מלון, המחירים נמוכים יחסית לעונה. בורגס כולל מלון ל3 לילות, 4 כוכבים, ב-$380 לאדם. קרטים ל3 לילות, טיסה של מלון, 4 כוכבים, תעלה $460. רודוס, 4 לילות בטיסה ושהייה במלון רודוס פלס לחצי פנסיון, $459. וגם אנטליה שחוזרת לחכב, מי שיצא בסוכות ל3 לילות בטיסה ומלון ספה של 5 כוכבים על בסיס של הכל כלול, ישלם $469. הסיבות שמאפשרות את החופשות המשפחתיות האלו הן כמה. מצד אחד אנחנו רואים את הירידה המתמשכת במחירי הטיסות, ירידה של 15% השנה אל מול שנה שעברה. השנה יש אלמנט נוסף של ירידת שערי הדולר והיורו שמאפשרים ככה חופשה במחירים הרבה יותר זולים, וגם ימי החופשה המועטים שאנשים צריכים לקחת על מנת ליהנות מהחופשה המשפחתית. לאורי יש עסק משפחתי וכולם עובדים בעסק. בכל המועד אנחנו, זה הזמן היחיד שאנחנו יכולים ללכת כל המשפחה ביחד. אנחנו כמובן מנצלים את הימים האחרונים של אפשרויות הבטן גב עד הקיץ הבא. נשנה אווירה עכשיו. עשרות אלפים עושים כעת את דרכם לירושלים, לכותל המערבי. הם השתתפו במעמד הסליחות המרכזי שנערך מדי שנה בשנה בערב יום הכיפורים. עקיבא וייס ויאיר רטינגר, אתם מצרפים אלינו מרחבת הכותל. כן, שלום, ערב טוב, דוריה, כאן מרחבת הכותל המערבי. לקראת חצות, רבבות צפויים להגיע להתפלל לאמירת הסליחות האחרונה שבעצם סוגרת את 40 ימי הרחמים והסליחות מאז ראש חודש אלול. לפי הערכות של הקרן למורשת הכותל, אנחנו מדברים על קרוב ל-100,000 מתפללים שמגיעים מכל רחבי הארץ להתפלל. התפילה במעמד הרבנים הראשיים לישראל, האשכנזי הרב דוד לאו והספרדי הרב יצחק יוסף, וכמובן הפייטן משה חבושה, הפייטן המזרחי, אולי אחד הגדולים בעולם, שמופיע גם אצל העובדיה וגם פה כמדי שנה. יאיר, המקום הזה, המעמד הזה, הפך לאירוע היסטורי שמביא עצמו
כמויות של אנשים. כן, בעשור האחרון זה כבר הופך להיות, אני חושב, אחד האירועים הצפופים ההמוניים ביותר על לוח השנה הישראלי, ובאמת צריך להגיד, עקיבא, שהדבר הזה זה אירוע, הוא לא אירוע דתי, הוא אירוע מאוד ישראלי, ואתה רואה כאן בערבוב של האנשים, בתמהיל הרחב מאוד, מגיעים גם הרבה מאוד תיירים. מה שקורה, אני חושב, בשנים האחרונות, נורא מעניין שקשור לסליחות, זה יציאה מבית הכנסת אל מה שנקרא כבר אירועי סליחות, מופעי סליחות, אחד מהם כזה מתקיים לא רחוק מכאן בכיכר ספרה, ומשלב מוזיקאים. אני חושב שמה שמעניין זה שבכל זאת הבחורה, האירועים האלה לא פוגעים בבחורה של הכותל, של מה שקורה בכותל, וכאן אמנם לא היו זמרים ולא היו גיטרות, אבל יהיו פייטנים ויהיו טקסטים בני בערך 1,000 שנה. כן, התרת נדרים וכדומה. כן. והדבר הזה בעצם מוביל אותנו ליום האחרון של הסליחות, וכאן בחצות יתחילו את הסליחות. אנחנו חזרה אלייך, דוריה, לאולפן. תודה רבה, עקיבא ויאיר, ונגיד שמהשעה 11:50, מהשרה לחצות, נביא בשידור ישיר את מה שקורה, את אירוע הסליחות ברחבת הכותל. תודה רבה לכם. תודה. כמה ימים אחרי פרוץ מלחמת יום הכיפורים, פגע פגז מצרי בטנק בתעלת סואץ. עזרא בן יעקב נפצע אנושות. דוקטור אלכס קורחין הגיע אליו ראשון, רופא מילואים צעיר שרק התחיל את ההתמחות שלו, וקיבל החלטה גורלית לנתח את בן יעקב תחת אש, ובכך בעצם הציל את חייו. 46 שנים אחר כך, בעקבות פסקה קטנה בספר, הצליח דוקטור קורחין לזהות את הפצוע שלו. כרמלה מנשה, כתבתנו, ליוותה את המפגש הראשון והמרגש בין אלכס לעזרא. עזרא, אני אלכס קורחין. כן. חיבוק? כן, לתוכן. תראה, אני לא שמעתי עליך לפני זה בכלל. לא הזכירו אותך, משום מה. כי אני הייתי אנונימי. טיפלתי בך, מילאתי את הטפסים ו... הפגישה הזאת סגרה מעגל של 46 שנים. אז בשדה הקרב זה היה מפגש שהציל חיים. שני לוחמים שעד היום לא הכירו זה את זה, לא נפגשו מאז המלחמה. פסקה קטנה בספר החזירה את דוקטור אלכס קורחין לאותו יום. 40 שנה אחרי המלחמה, חיל רפואה הוציא ספר, ואני קורא את הספר בקפדנות, כי אני מוזכר בו מספר פעמים. ואני רואה, הנה הפצוע שלי. נראה שפגז מצרי פגע ישירות בחלק הקיצוני של הבריסקופ, וזה הוטל בכוח אז כלפי החייל, ופניו נמחצו. הפצוע עזרא בן יעקב, אז חייל מילואים בן 27, סמוך לתעלת סואץ. זה קרה ב-20 באוקטובר, כמה ימים לאחר פרוץ המלחמה, במהלך הקרב להשמדת אחד מבסיסי טילי הקרקע האוויר, בדרך לחיתור העיר סואץ, המצרים יורים מאות פגזים לעבר מה שנותר מגדוד 19 של השריון, הכוח של עזרא והממפה גיורא מורג שנפצע וחזר לשדה הקרב. תחילה הפגזה. זה היה הדבר הכי נוראי שעברתי בחיי. התחלנו חיילים וקצינים. כמו עכברים לחפור בחול, כי הפגזים עם הראש לתוך האדמה, משום שהפגזים נפלו בטווחים של 2 מטר, 3 מטר. זה היה מתח, אין דבר כזה. ופתאום אני מתרומם, ועזרא היה לידי. אחד הפגזים פגע בטנק שבו נהג עזרא. הפציעה שלו הייתה כל כך קשה, גם היום קשה לתאר אותה. צצה לי תמונה שלך, יורד מהטנק עם הפנים בידיים. אני כמו הקצין רפואה, אני לא ישנתי כל הלילה, וגם אני הרבה שנים, לילות כבר לא ישן. אני מיום כיפור לא ישן. הייתי במלחמה, ישבתי בטנק וקראתי ספר, והתעוררתי אחרי 3 חודשים. הרבה דברים נדפקו לי. כשהוציאו אותך מהטנק, אתה היית בהכרה מלאה. המצב שלך החמיר אחרי השכיבה על האלונקה. לא ראו עיניים,
לא ראו אף, ונראה לי שהלשת העליונה והתחתונה הלכו. אנשים שהיו כל כך פצועים היו בדרך כלל מתים. והוא היה אדם חי ונושם. דוקטור אלכס קורחין, אז בן 27, רופא מילואים בתחילת ההתמחות בקירורגיה, בחטיבה 460 של השריון, ללא ניסיון, בוודאי לא בשדה הקרב. הוא היה הראשון שפגש את עזרא. הייתי עם ניסיון כירורגי כביר של חודשיים של סטאז' כירורגי. והייתי צעיר בן 27 ללא כל פחד. כמובן. אתה שכבת על החול, ואני קראתי על הברכיים לידך. לא ראיתי פנים, כי לא היו פנים. כן. ואז אלכס החליט לקחת החלטה שהיא באמת דרמטית. ואני חושב שאתה חי רק בזכות ההחלטה הזאת. כשאתה הגעת, היה ברור לי מבחינה רפואית שהבעיה המיידית שמסכנת את חייך זה דרכי הנשימה. ואני חתכתי עד שהגעתי לקנה, שמתי צינורית מתכת, עקב דחיפות המצב, לא השתמשתי בשום הרדמה מקומית. כן. לא היה מקום לדקדוקי עניות. בשקט, בקור רוח, כפי שהוא מתאר זאת היום, דוקטור אלכס קורחין מנתח תחת הפגזה בלתי פוסקת את עזרה. אלה היו דקות גורליות, החלטה של שניות שהצילה חיים. אתה לא ידעת שעברת את הניתוח הזה בשדה הקרב? לא. אתה היית הדבר הכי דרמטי שעשיתי באותה מלחמה, ואולי בכל הקריירה שלי. אני לא כזה, אני לא קורא לזה דרמטי, זה משהו מיוחד. זה נתנה של אבא. אתה הצלת את אבא במלחמה, חשבת שאתה מציל בן אדם אחד. ועכשיו, אחרי 40 שנה, מתברר לך שלא רק אותו הצלת. כי כולנו גדלנו אחר כך, אנחנו וגם הילדים שלנו. אז אתה גם הצלת אותנו. הייתי ילד יפה. מאוד. הסתכלתי בראי פעם ראשונה, כנראה זה היה בבית חולים. הייתי מפלצת. במשך חודשים נמשך מסע השיקום הארוך בראשותו של פרופסור רון וקסלר, המיתולוגי, מנהל המחלקה לכירורגיה פלסטית בבית החולים הדסה עין כרם. זה היה הצילום שלך הנורא, אתה רואה את זה? אתה מבין מה רואים פה? שום דבר לא מבין. מה שאתה רואה פה... את חולצה שלי רק. פצע אחד גדול, וכל החלק הזה... כאילו. אתה קיבלת את הרסיס ככה. כן. והוא חתך לך את הפנים עד פנימה. כן. וכל הפנים הסתובבו על הציר ככה. הפנים שלך היו כאן. כן, ככה, כן. ופה, באמצע, הייתה העין שלך. כן. במשך חודשים ארוכים ומורכבים ליוותה אותו אשתו דניאלה. היא תמכה בו והייתה לצידו. אני התעוררתי, ראשון ראיתי את אשתי. אז היא רצה לב, חיבקה אותי. אז אני, דבר ראשון עשיתי, זרקתי אותה ממני, סליחה. כזה. זה אמא שלי אמרה לי גם כן, בהחלט, שהוא השתנה לגמרי. חוץ מהפנים שהשתנו, גם ההתנהגות השתנתה. הכרתי אותו ככה, לא הכרתי אותו לפני. לא יודע איך הוא היה לפני זה. אבל הקשה היה שיצאתי לבית חולים, נסעתי באוטובוס, אז עם ססה לפניי, פעם אחת, ישבה בחורה, עם ילד, הילד הסתובב, ראה אותי ואמר, תראי אמא, תראי מה זה. אז היא אומרת, תהיה בשקט, לא יפה. זו הפגיעה הראשונה. אני הילד היפה, שאני לא יכול להגיד את המילה הזאת. לקח לי 10 שנים להפנים שזה אני.
זהו זה, אין מה לעשות. לא בכית. לא בכיתי. אני לא יודע, לא יודע למה לבכות. בשביל מה ברוכים? אני לא חושב שאני אבכה כבר. וואו. רגע לפני התחזית, נבדוק מה מחכה לנו בסוף המהדורה אצלך. גיא זוהר, ערב טוב. שלום. וגם סליחה. בשבילנו כל הימים הם הימים הנוראים, ובכל זאת, ערב יום כיפור צריך לבדוק. למה פוליטיקאים כן ולא מבקשים סליחה? כן, מיד נעבור לראות מה קורה מהצד השני. תודה, גיא. עכשיו למזג האוויר הצפוי ביום הכיפורים. התחזית עם שרון וקסלר אחרי חסות. התחזית בחסות. איל דיבו, ארבעת הטנורים בישראל. קנדי רפידו, מכונת כביסה עם צג חכם, שליטה בווי-פיי ופתח נוח. קנדי. שלום לכם וערב טוב. אז מחר כן, עלייה בטמפרטורות בכל אזורי הארץ, תורגש בעיקר בערים ופנים הארץ, אבל השאלה האמיתית היא מה יקרה ביום רביעי, וביום רביעי תהיה ירידה קלה בטמפרטורות, תהיה קצת חם מהרגיל, אבל באמת באמת שזה לא נורא. הנה מה שצפוי לנו הלילה, 16-19 מעלות בערים, ביוח מישור חוף 19 מעלות, בצפון הנגב 17, באילת 24 מעלות. ממחר הרבה יותר עננים בשמיים, שזה גם עוזר לצום. הנה הטמפרטורות למחר, 28-30 מעלות. אנחנו מדברים על 2-3 מעלות חם מהרגיל בערים, לאורך מישור החוף 28-30, בצפון הנגב 34, באילת 38 מעלות. ובאמת השאלה האמיתית, מה צפוי לנו ביום רביעי? אז אמרנו מחר חם מהרגיל, רביעי ירידה קלה בטמפרטורות, זה בסך הכל מעלה 2 מעל הממוצע. זה לא כל כך נורא וזה רחוק מלהיות שרבי. חמישי עוד ירידה בטמפרטורות ואז חוזרים למזג אוויר רגיל לעונה. עד כאן וגמר חתימה טובה. התחזית בחסות איל דיבו, ארבעת הטנורים בישראל. קנדי רפידו, מכונת כביסה עם צג חכם, שליטה בווי-פיי ופתח נוח. קנדי. סיימנו לאחל לכם המשך ערב נעים, גמר חתימה טובה. ב-10:30 רומי נוימרק תהיה כאן עם חדשות הלילה, מיד מתנה לחג עם שענה סטריט. אבל קודם, מהצד השני עוברים אליך גיא זוהר.